בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים לראות אתכם פה בוובינר של כנס מומחים טכנולוגיים למכינה למו"פ. היום אנחנו נעבור בגדול על התוכניות של זירת ייצור מתקדם, אותם אני אציג, שמי מלכה ניר ואני ראש זירת ייצור מתקדם. אחריי תדבר מנהלת המכינה למו"פ רעות כהן, ואחריה ידבר אבנר שדמי, ראש תחום מערך טכנולוגי של זירת ייצור מתקדם. הוא יספר לנו איך מבשילים תוכנית להגשה למופת, שזה בעצם המטרה בסוף היום שלנו, להביא את החברות להגשה של תוכנית מו"פ ועדת המחקר של זירת ייצור מתקדם. אחריו תדבר אדווה מלכה יוחנן, שהיא הרפרנטית שלנו, ובעצם האישה הראשונה שאתם תדברו איתה בכל נושא ההגשות. אז אדווה נמצאת פה איתנו, והיא תראה לכם איך מגישים בקשה בצורה יעילה ונכונה. עוד נמצאים איתנו פה טל, מנהלת מופת, טל יבנר פרץ, מנהלת תוכנית מופת, ורונית אשל, המנהלת האסטרטגית של זירת ייצור מתקדם. אז בהצלחה לכולנו, ואנחנו נעים קדימה. אז, next slide. אז מה אנחנו מספרים? אנחנו רוצים רגע לספר על הרשות בכלל, על קצה המזלג. אם ככה, אז התקציב שלנו 1.5 מיליארד שקל בשנה, שהוא מחולק לכל הזירות, ואתם בוודאי מכירים כי אתם מגישים. אנחנו מקדישים 0.5 מיליארד, לא מתוך התקציב הזה, אבל מתקציב של הורייזן, לזירה הבינלאומית, ובסך הכל בשנה יש לנו בממוצע כ-4,000 בקשות שמגישות לנו חברות שונות, מסטארט-אפים ועד בקשות של חברות ייצור, שבהם נתמקד היום, כ-50% מהם מאושרות. נסתכל רגע עלינו בזירה העולמית ונראה שבעצם ישראל מובילה בהשקעות שלה ביחס לתוצר הגולמי במו"פ, במחקר ופיתוח. וזה בעצם משהו שאנחנו רוצים לשמור עליו ולכוון אליו את כולם. אני אומר כבר בתחילת דבריי, ואני רואה את השאלות ברקע, המצגת תישלח לכולם, לכל מי שנרשם ומשתתף, פעם ראשונה. פעם שנייה כולם נמצאים ברקע, ואנחנו נתחיל לענות על השאלות, וחלק מהשאלות שיהיו רלוונטיות לכולם, נענה. אני גולשת עכשיו לתעשייה הישראלית, שבעינינו ובעיני כולם, היא המנוע הצמיחה לכלכלה הישראלית. בסך הכל יש כ-13,000 מפעלים במדינה הזו, ברובם יושבים בפריפריה. המפעלים האלה אחראים על 25% מסך הוצאות המו"פ במגזר העסקי, וכ-18% מהתוצר העסקי. זה לא מעט. יש 370 אלף עובדים בתעשייה היצרנית בישראל, ובעצם אני יכולה להגיד 390 אלף בתי אב, שמכניסים משכורת מהתעשייה החשובה הזאת. הקושי הגדול שלנו, ולכן אנחנו נמצאים פה, ולכן אנחנו עושים מה שאנחנו עושים ממקום של שליחות והבנה שאפשר להשיג את המטרה, הינו הפריון בתעשייה, שהוא בעצם נמוך ביחס למדינות OECD. ואם תסתכלו, ראות, אם תסתכלו רגע, עשיות קליק, תסתכלו רגע על התעשייה המסורתית והמעורבת מסורתית, הן נמצאות רחוק מאוד מה-OECD ואף רחוק מהתעשייה בכלל, אם אנחנו לוקחים את התעשייה העילית והמעורבת עילית. וזהו פער שאנחנו רוצים לתקן. אז הקמנו את הזירה לכבוד העניין, כן, ויש פה את אבנר שדמי שהוא היה אחד ממקימי הזירה, ויעדנו אותה לחברות ייצור שבעצם מעוניינות להיכנס לעולם החדשנות והמו"פ. אני אומר שעם חדשנות ומו"פ אפשר להגיע רחוק,
אפשר לשפר פריון, ובלעדי זה כנראה שהחברה תעמוד במקום ותחזור אחורה. אז מה אנחנו רוצים? מה המשימה? המשימה היא חיזוק התעשייה היצרנית וכושר התחרות שלה באמצעות מו"פ וחדשנות, חד וחלק. ופה אתם נכנסים לתמונה. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו הרבה תוכניות, וכולם תוכניות שבסוף היום אנחנו מממנים או לוקחים מחצית לפחות מהסיכון שהחברות לוקחות בתוכניות מחקר ופיתוח. אני אספר לכם על מה שקרה בשנים הקודמות, אם כי אין לי פה את 2021, אבל 2021 נראית דומה מאוד, ואולי אפילו טיפה זהה. אנחנו רואים שבסך הכל התקציב של הזירה גדל משנה לשנה, אנחנו רואים שיש לנו משהו כמו 450 בקשות בשנה, ולכן אני אומר פה, התחרות היא גדולה, וזה טוב, אנחנו יצרנו את הווייב הנכון בתעשייה, אנחנו מבקשים מכם לעזור לנו להביא חברות נוספות, לעלות לרכבת שבאמת כבר יצא מהתחנה, אוקיי? אם תסתכלו על הגיאוגרפיה של ההגשות, אתם תשימו לב שבצפון ההגשות רבות יותר, ויש לזה הסבר אמיתי, כי פשוט יש לנו יותר אנשים ויותר כנסים ויותר שיחות עם חברות בצפון, ופה אנחנו מזמינים אתכם להגיע דווקא לחברות בדרום, לא לנטוש את הצפון חס וחלילה, כי הוא חשוב לנו, אבל דעו שהחברות בתעשייה מרוכזות בצפון ובדרום. ולכן זה המקום להתרכז בו, ושם אנחנו רוצים להיות. מה המשימה, כפי שאמרתי קודם? לעודד את התעשייה לחדשנות ומו"פ. איך אנחנו עושים את זה? יש לנו שלוש תוכניות. האחת היא מכינה למו"פ שלכבודה התכנסנו, עליה תדבר בהרחבה רעות כהן, מנהלת המכינה. השנייה הינה מופת, זה לאחר שמסיימים את המכינה למו"פ ועומדים בכל הקריטריונים שאבנר יציג לנו, אז אנחנו נוכל להגיש תוכנית של מופת, שזה מענקים לתמיכה במו"פ בתעשייה המייצרת, ובסוף זה התוכנית האחרונה והמיוחדת, הנה המעבר מפיתוח לייצור, שבה אנחנו רוצים לקחת חברות שיש להן אב טיפוס, אותן אנחנו רוצים לקדם למקום שבו יש להן תהליך הדיר ויציב, והתהליך הזה בסוף היום יעשה על קו ייצור שרגליו יהיו מונחות בארץ מולדת. אז אני עוברת למתחילה במסלול מופת. למי מיועד המסלול? הוא מיועד לחברות המסורתיות ומעורבת מסורתית, ותכף תקבלו פירוט מה זה אומר. שם אנחנו נותנים שיעורי תמיכה בין 30% ל-50%. כמובן ישנה תוספת, כמו שאמרתי, אנחנו מאוד מעודדים את אזורי הפיתוח, ולכן בצפון ובדרום וגם באזור פיתוח יהודה ושומרון, גם שם אנחנו נותנים 10% בהתאם להחלטות הממשלה, ותוספת של עוד 10% אם הגשת המופת נעשית עם כל מכון אקדמאי, ובלבד ש-20% מהתקציב יהיה כתוצאה מעשייה ומשימות שהמוסד האקדמאי יבצע. לגבי מעורבת אלית ואלית, ולכן אני הפרדתי אותה מהמסורתית, אותן חברות שצריכות לעמוד בתנאי הסף. יש באתר שלנו מקום שמסביר מה עם תנאי הסף, למי נכון להגיש וכולי. אתם צריכים להגיש בקשה מאוד פשוטה יחד עם החברה לגבי תנאי הסף. במקרה הזה, כן, מעורבת אלית ואלית, תנאי הסף הם מינימום 30% עובדי ייצור ומקסימום 25 עובדי מו"פ. בכל מקרה, כל החברות צריכות לייצר יותר, ההכנסות שלהן צריכות להיות יותר מ-50% מייצור
מוצר שהוא טנג'בל, שהוא מוחשי. דעו לכם שבתוכניות שלנו יש הרבה סעיפי תקצוב מתאימים לתעשייה, כמו למשל תבניות ייצור, 500 אלף שקל רכישת ידע, פיתוח לבניית מכונות, אם אין אותן במדף, כן? אם יש אותן, אז תקנו את המכונה. אבל אם אין את המכונה הזו ואתם צריכים מכונה מיוחדת, אנחנו מממנים חלק מהפיתוח, וכמובן הוצאות גמלון, הדרכות ועוד. שימו לב, הכל כתוב באתר. בצד שמאל אתם תראו חברות שפרצו דרך בעקבות מופ שעשו איתנו. אחת מהן, כן, אתם רואים, הראשונה זה גרב, שהיא חברת טקסטיל, אבל עם חיישן שמונע זליגת שתן, והשנייה היא חברה שיש לנו המון כבוד אליה, 3BY, שבעצם הצילה אותנו בזמן הקורונה, הם מטושים, דרך אגב לא רק אותנו, גם הרבה מדינות באירופה, וכבוד גדול אנחנו נותנים לחברות מסוג זה, ובכלל לחברות שעוסקות במו"פ וחדשנות. הסלייד הבא מספר על תוכנית מעבר מפיתוח לייצור, ראו את הדוגמאות, באמת לא צריך לפרט יותר מדי, ראיתם אותם במספיק עיתונים, וגם באתרי פרסום שלנו, של הרשות לחדשנות, אלפא-טאו, חברה מובילה בתחומה, גם Redefine Meet, אלה חברות שסיימו לפתח את האב טיפוס, ועכשיו רוצות להקים מפעל במדינת ישראל, ולכבוד האירוע, רונית אשל, שאחראית על התוכנית הזו, ומנהלת את התוכנית, יוצרת קשר עם חברות, בשלב הזה שבין אב טיפוס, להקמת קו ייצור בישראל, ומובילה אותם יד ביד, למסלול מעבר מפיתוח לייצור, ובלבד ש... מה הם התנאים? התנאים הם שהחברה יש לה אב טיפוס, היא עומדת לפני ייצור, קרי נערכת לייצור, והכל כתוב באתר, והיא רוצה לייצר את המוצר החדשני והפורץ דרך בארץ ישראל. היא גם צריכה להיות חברה מסיווג מעורבת אלית ואלית. אוקיי? וההכנסות שלה, כפי שכתוב פה בצד ימין, הן נמוכות מ-70 מיליון דולר לשנה. התוכנית השלישית והחשובה ביותר, ראו, והחשובה, לפני התוכנית החשובה, אני מציגה לכם את קולות הקוראים הפתוחים שאפשר להציג להם. כל קורא חשוב מאוד, יש לנו בתחום החקלאות, יחד עם משרד החקלאות, אתם שמעתם על הרפורמה בחקלאות, לטובת העניין יש תקציבים לא מעטים, מאוד סגניפיקנטים, עבור חדשנות ומו"פ בתחום החקלאות. שוב, חברות שעוסקות בתעשייה שנושקת לחקלאות, אני חוזרת, לא חברות שמגדלות פלפלים, אלא חברות שמייצרות שנים, שמייצרות, אני יודעת, פולימרים, ניילונים, טפטוף, whatever, שתומך בחקלאות, אלה חברות תעשייה שתומכות בחקלאות, יכולות להגיע למכינה למו"פ, יכולות לפנות אליכם, אתם יכולים להוביל אותם לתוכנית מו"פ מדהימה דרכנו, ויש תקציב יפה. אז הקול הקורא הראשון הוא בתחום החקלאות. גם בתחום האנרגיה, יש לנו שיתוף פעולה עם משרד האנרגיה, גם פה יש כסף, ואנחנו מדברים על כל קורה בהתייעלות באנרגיה. שוב, לוחצים על הלינק ורואים את התנאים ומביאים את החברות לתחום הזה. הקול הקורא הבא הוא קוסמטיקה ופולימרים, שהוא מיועד לתמה מסוימת שהיא קוסמטיקה ופולימרים, והאחרון והחשוב הוא מעבר מפיתוח לייצור, כפי שהדגשתי קודם, זהו קול קורא שהוא חשוב מבחינה ציונית, אבל גם הוא מאתגר אותנו מבחינת החברות שמגיעות אליו, ואם שמעתם או מכירים חברות בתחום הזה, אנא כנסו לאתר, קראו את הקול קורא, צרו קשר עם רונית אשל, ותעשו טוב. עכשיו אני רוצה לעבור לתוכנית השלישית והחשובה, ואני אעביר את השרביט במלוא כבוד לרעות כהן, מנהלת המכינה, על מנת שהיא תוכל להסביר לכם
מה הייחוד של המכינה ומה אנחנו עושים, ומשם נמשיך. שוב, הכוונה היא שאתם תהיו השגרירים שלנו להביא חברות למכינה. אני אציין עוד דבר אחד, ראות, סליחה. יש באתר מקום שבו אתם שמים את שמכם ואת המומחיות שלכם, ראות תיתן לכם את הלינק, אל תשכחו לעשות את זה. זהו, השרבית אצלך. אוקיי, אז שלום לכולם, אני ראות כהן, אני מנהלת תוכנית המכינה. אני מניחה שיש פה גם מומחים שכבר קיימים, גם חדשים, אז אני אנסה ככה להקיף הכל בצורה שבאמת תוסיף ידע לכולם. כמובן שאפשר להמשיך ולשאול, אנחנו גם נענה תוך כדי וגם במרוכז אחר כך. אז תוכנית המכינה זה תוכנית באמת שמיועדת לסייע לחברות שלא מתורגלות בהובלת תהליכי מו"פ, או שיש לה תהליכים וצריכה סיוע, ובאמת לשם כאן התכנסתם אתם ואנחנו, אתם המומחים הטכנולוגיים שבעצם מלווים את החברות בתהליך הזה ועוזרים להם. אז מכינת המו"פ מכילה 5 כלי תמיכה, שבאמת כל חברה מגיעה בהתאם לצורך שלה. אז יש לנו את מתווה תמיכה בסיסי, אם יש חברה שרוצה להטמיע איזשהו תהליך של מו"פ, רוצה לייצר איזשהו מוצר חדש שהיא עדיין לא יודעת מהו, היא יכולה להגיע לכאן בליווי של המומחה הטכנולוגי, וביחד בזמן המכינה יחשבו על כיווני פיתוח חדשים, כמו שאמרתי, או מוצר או תהליך כלשהו. המסלול השני שלנו זה בדיקת התכנות טכנולוגית. אם יש לחברה איזשהו מוצר שהיא רוצה להסיר ממנו סיכונים, היא רוצה לבדוק אותו בבדיקת מעבדה, היא רוצה להגיע למופת, וצעד אחד לפני היא רוצה לבדוק באמת את ההתכנות שלו, היא יכולה להגיע אלינו ביחד עם המומחה, לעשות את הבדיקות מעבדה, ובאמת להגיע יותר מוכנה למסלול מופת. דבר נוסף, המסלול השלישי שלנו, זה פיתוח פתרונות לכשל בהליך הייצור. אם לדוגמה יש לחברה קו ייצור שיש בו פסילה של חומר יותר מהקווים האחרים, אז המומחה הטכנולוגי בא לפתור את הכשל הטכנולוגי הספציפי הזה, ובא בעצם לתת פתרון לחברה. המסלול הרביעי שלנו זה מתווה לשיפור תהליך הייצור, זה יכול להיות על ידי ייעול התהליכים, הכנסת אוטומציה, כל דבר אחר שבאמת יכול לחברה, יכול לעזור לחברה לשפר את הפריון שלה. שימו לב שאת המסלולים 1 עד 4 מיועדים לחברות תעשיית ייצור מסורתי ומעורב מסורתי, בדיוק כמו שמלכה הסבירה על מופת, אז אני לא ארחיב שוב. את מסלול 1 ו-4 אפשר להגיש כל אחד מהם פעם אחת ב-5 שנים. המסלול החמישי שלנו זה מתווה הערכות לייצור. אם יש לחברה איזשהו מוצר אב טיפוס שהיא רוצה לצאת איתו לייצור תעשייתי, ולפני זה היא צריכה עזרה בלבנות תיק מוצר, תיק ייצור, היא יכולה להגיע אלינו, המומחה הטכנולוגי יעזור לה בבנייה של כל התיקים האלו, וגם יעזור לה באמת להיערך להקמת מפעל חדשני מיסודו בישראל, וזה גם יכול להיות באמת איזשהו מתווה ראשוני לכל קורא מעבר מפיתוח לייצור שרונית מנהלת. שימו לב פה את סיווג ענפי התעשייה, מה שהזכרנו קודם, אז הכל נשלח אליכם, אתם תוכלו לראות את זה. מסורתי, מזון, משקאות, מעורב מסורתי, גומי, פלסטיק, מעורב אלי כימיקלים, אלי, אם מישהו פה מתכנן לבנות איזה חללית, אז הוא שם. ושימו לב, חברות שרוצות להגיע למסלול 5 וגם למסלול מעבר מפיתוח לייצור, צריכות, הן בעצם עדיין לא יצרניות, אבל הן צריכות להוכיח שהן מבצעות פעולות המעידות על הערכות לייצור תעשייתי. אז מה מקבלת החברה במכינה למו"פ? למה התוכנית הזאת היא כזאת טובה לחברה? מה מיוחד בה? אז בעצם יש את ההתקשרות איתכם, המומחים הטכנולוגיים, בסוף אתם מגיעים גם עם ידע מקצועי, גם עם עין ירוקה למפעל, יכולים באמת לזהות את הדברים, זה באמת יכול להיות מתנה למפעל ולהצעיד אותו באמת קדימה. יותר מכך, יש הנחיה וליווי מקצועי של ועדת ההיגוי של התוכנית, שמלווה את הפרויקט מתחילתו ועד סופו, אם זה פגישה ראשונה, הצגת התוכנית, אם זה בהמשך הדרך דוחות שבודק מקצועי בודק אותם, ובסיום ועדת ההיגוי שמתכנסת שוב ויכולה שוב לעזור לחברה בכיוונים, ואולי בסיוע בכיוון להגשה למופת. ודבר נוסף שהוא באמת העיקרי פה, שאנחנו באמת מסייעים לחברה במימון הוצאות הייעוץ, תקציב המכינה הוא עד 100,000 שקלים, מתוכם אנחנו מממנים 66% מתקציב המכינה. אם החברה נמצאת באזור פיתוח א', אנחנו מממנים 75% מתקציב המכינה למו"פ.
אז דגשים חשובים, כמו שמלכה אמרה, הכל נמצא באתר, אבל כן חשוב לנו גם להגיד לכם את זה, שתדעו למה לצפות ואיך להתנהל בתוך התוכנית הזאת. אז תקופת הביצוע של התוכנית היא בין 3-9 חודשים, שימו לב שעדיף לקחת זמן יותר ממה שאתם חושבים, כדי שלא אחר כך תצטרכו לעשות בקשה לשינויים, תכף אני אסביר בדיוק מה זה. במהלך התוכנית יש להגיש דוחות סטטוס התקדמות, דוח שלב א' במחצית מן התקופה המבוקשת, ודוח מסכם בסיום התקופה. הדוחות האלו בעצם מאושרים על ידי הוועדת היגוי והבודק המקצועי. המענק לחברה ניתן בשלוש פעימות. הפעימה הראשונה 20% בעת הפעלת התיק. שימו לב, ברגע שיש אישור על התיק, נשלחים מסמכי הפעלה לכתובת המייל של החברה שרשומה באזור האישי. שימו לב שהחברה מפעילה, זה נותן לה את ה-20% מהמענק הראשוני, משהו שיתנה את הפרויקט, שימו לב לזה, זה חשוב. 40% נוספים ניתנים לחברה אחרי אישור דוח שלב א', ו-40% נוספים אחרי אישור דוח המסכם. שימו לב שצריך להציג חשבוניות והוכחות תשלום באזור האישי, זה אחרי אישור שלנו, תקבלו כמובן הסבר מפורט בדיוק איך ומה, אבל רק שתדעו את זה. בקשות לשינויים, אם פתאום אתם רואים, אנחנו לא מספיקים לסיים את זה בתקופה שכתבנו, אנחנו רוצים להסיט תקופה, אנחנו רוצים להזיז את התקופה, יש לנו פתאום שינוי תקציבי או שינוי בקבלן משנה, הכל בסדר, אפשר לשנות, צריך להגיש את זה בטופס מקוון דרך האזור האישי, שימו לב שאי אפשר לעשות יותר משתי בקשות לשינוי. אז אם אנחנו רגע מסתכלים באמת על ציר הזמן, אז יש את אישור התיק על ידי ועדת ההיגוי וועדת מחקר, התיק עולה גם לוועדת מחקר שנותנת את האישור הרשמי, לאחר מכן יש את הפעלת התיק, קבלת מקדמה של 20%, לאחר מכן דוח שלב א', 40% נוספים, דוח מסכם וועדה מסכמת 40% נוספים, וככה בעצם אנחנו משלימים את כל המענק של החברה, כמו שאמרתי, 66% או 75% בהתאם לאיפה שהחברה יושבת. אז מה התפקיד שלכם כמומחים טכנולוגיים במכינה? אז באמת, קודם כל, אתם בעצם צריכים למצוא את החברה ולרתום אותה באמת איתכם, להכניס אותה להליך של חדשנות מוצרית או תהליכית. אחרי שרתמתם את החברה להיות איתכם, אתם צריכים לעשות את הביצוע של האפיון, הניתוח, בחינה והמלצות, באמת לראות מה הצורך של החברה, לעשות את ההתאמות של הדבר הזה, ובאמת כדי להחדיר את החדשנות היישומית לחברה. יותר מכך, אתם בעצם אלו שמובילים את פרויקט המכינה, אתם גם איש הקשר בינינו לבין המפעל, אנחנו נמצאים בקשר הדוק עם המומחים שלנו, אתם חשובים לנו ושיתוף פעולה טוב איתכם, זה באמת פוטנציאל מכינה טובה. אתם אלו שמכינים את דוחות שלב א' ודוח מסכם, כמובן באישור ובשיתוף המפעל, וכמובן אנחנו מעודדים אתכם להיות בקשר עם כל גורמי המו"פ בארץ, תמיד ידע מעוד מקומות יכול להוסיף ולהצעיד את הפרויקט קדימה. האתגר שלכם זה באמת להכניס תרבות של חדשנות ומו"פ לגופים שלא מורגלים לכך, כבר 3 דורות הם עושים את אותו מוצר באותה דרך, בצורה ידנית כזאת, זה לא בטוח יהיה קל לרתום אותם אליכם בצורה אחרת, צריך להיות פה גם מקצועיים בצורה אנושית וגם טכנולוגית, באמת להבין את הדברים. יותר מכך, אתם בעצם המנטור שלהם, יכול להיות שגם תלוו אותם בהמשך, שזה איזשהו קשר מתמשך, אז זה באמת עוד אתגר להצליח להתחבר ככה למפעל. תהליך המכינה, כמו שאמרנו, בין 6-9 חודשים בממוצע, ואנחנו באמת מצפים שבזמן שהיחסית קצר הזה, באמת תפיקו את המרב, תצאו עם איזשהו משהו, תהליך מרוכז, החברה תצא עם משהו חדשני כבר, עם איזשהו תהליך, עם מוצר, אז זה באמת, זה לא פשוט, וזה באמת אתגר, אבל אתם יכולים, ואנחנו רואים איזה יופי מומחים אצלנו עושים. והנגשת המפעל לתוכנית מו"פ במסגרת הרשות, באמת הכנה לחברות שרוצות באמת לעזור להם להיות בשלים למופת, שבאמת המוצר, התהליך, כל מה שאתם עושים באמת יהיה מוצלח. אז איך מגישים בקשה למכינה? אז קודם, באמת תבדקו איתי, יש פה את הפרטים שלי, גם את המייל, גם את הטלפון, תרימו אליי טלפון, בוא נבדוק שהחברה מבחינת הגשות עומדת בתנאי סף, מבחינת הכנסות, מבחינת עוצמה טכנולוגית, בוא נראה שבאמת יש לה מספיק עובדי ייצור, לא יותר מדי עובדי מו"פ, אנחנו לא רוצים לאכזב חברה שתגיש כבר הכל ופתאום תתאכזב שהיא לא יכולה, ואנחנו יודעים שהחברות, מנכלי החברה יש להם מפעל לנהל, אז אנחנו באמת רוצים להכניס אותם רק כשאנחנו יודעים שהם באמת יכולים.
אז שימו לב לזה, אני זמינה בכל מה שכתוב פה, תדברו איתי. אחרי שבידינו שבאמת החברה עומדת בתנאי סף, אז שולחים אליי לזירה טופס בקשה ודף תקציב, רגע, זה אמור להיות פה, אבל כן, הנה, זה הטופס, יש בו בעצם איזה מסלול אתם רוצים לעשות, אנשי מפתח בתוכנית, זה מנכ"ל החברה, איש הקשר לרשות, ואתם המומחים הטכנולוגיים, אתם תצטרכו לפרט בעצם מה הפעילות המבוקשת לעשות במכינה, ותצטרכו לפרט על עצמכם, זה כמובן אחרי שאתם מקבלים את האישור, תכף אני אסביר על זה, רגע, סליחה, זה לא עובר לי פה. רגע, זה הדף תקציב, אני לא אפרט עליו כי הדבר בהמשך תפרט לכם בדיוק מה צריך להיות, אבל רק שתכירו את זה, שתי התפסים האלו כדאי לשלוח לי באמת, שאני אאשר את זה לפני שאתם מעלים את זה לאתר. ואם אתם באמת מומחים טכנולוגיים שרוצים להצטרף, יש לכם איזושהי חברה כבר שאתם רתמתם אותה ככה איתכם, אז שלחו לי את הקורות של החיים שלכם, אנחנו נאשר אותה בוועדת היגוי שלנו, אחרי שאתם תואשרו על ידי החברה וגם תהיו מאושרים, תוכלו להירשם למאגר המומחים שלנו, של אתר הרשות, יש פה את הלינק, ובעצם ככה גם חברות עצמאיות שרוצות באמת להגיע לאיזשהו מומחה שיעזור לה, החברה תוכל להגיע לכם באופן עצמאי. אז יש פה את פרטי הקשר באמת של כל אנשי הזירה, אם זה מלכה, אם זה רונית, טל, דניאל ואני, כולנו זמינים לכם, מה שאתם צריכים, תהיו איתנו בקשר, ושיהיה בהצלחה, ותודה רבה. אני לוקחת רגע את השרביט, ואחרי כזה נאום, אני בטוחה שכולכם תרוצו איתנו לגייס כמה שיותר חברות שהגיעו למכינה, ותהיו פרטנרים אמיתיים. תהיו פרטנרים אמיתיים בתהליך שאנחנו באמת מאמינים בו, ובשליחות שאנחנו עושים, ואבנר שדמי מהמערך הטכנולוגי יציג לנו איך מגישים בקשה למופת. אבנר. בוקר טוב, כאמור שמי אבנר שדמי, מלווה את המסלול הזה מזה שנים רבות, ואנחנו ראינו כבר לא מעט פרויקטים דרך המכינה, עברו דרכה מאות פרויקטים, וכדרכם של פרויקטים חלקם מצליחים וחלקם פחות. וניסינו לייצר תובנות למדוע, מדוע פרויקטים מצליחים יותר, מדוע פרויקטים מצליחים פחות, וננסה מזה להכווין אתכם איך באמת לגרום לכך שפרויקטים שאתם מובילים, אולי נצליח קצת להגדיל את סיכויי המעבר שלהם מצד אחד, וגם אם באמת הפרויקט הצליח, מה כדאי לעשות בטרם מגישים אותו למסלול מופת. אז התובנה הזאת היא שאני מניח שחלקכם בוודאי שמכירים, אבל אנחנו רואים את זה נורא, ממש בצורה מאוד מאוד בולטת, במיוחד בפרויקטי מכינה של חברות שלא עשו אף פעם אופ וחדשנות, ונחשפים פעם ראשונה לתהליך הזה, ואתם מסייעים להם ועולים רעיונות, והאנשים מתאהבים בפרויקטים. וזה נהדר, אך מה שקורה זה כשאתה מתאהב בפרויקט שלך, לפעמים החשיבה הביקורתית נפגעת. עכשיו, זה לא, אין בזה באמת שום התנסות כלפיכם, שזה תופעה אנושית, תקרתה לי בתקופה שהייתי סטארט-אפיסט, גם אני, היו לי רעיונות שהתאהבתי בהם, ואחר כך לקח לי הרבה זמן וכסף להבין שהם היו שגויים, אז כדאי מאוד מאוד לשים לב לזה, במיוחד בקונטקסט של מכינה. אז אין מה לעשות, גם כשיש לכם רעיון יפה ואתם חושב שהוא טוב, אתם חייבים, גם אתם וגם החברה, להפעיל חשיבה ביקורתית, ולשאול ולחקור ולבדוק האם באמת זה אכן הפרויקט הוא טוב כפי שראינו, האם אין בו ליקויים שאנחנו לא עלינו עליהם תוך כדי, ועל זה בדיוק אני אנסה לדבר כעת, כי למי שכבר עבר דרכנו, אז יודע שבישיבת הסיכום של המכינה, שבו החברה והיועץ מציגים את הפרויקט שהתמקדו בו, אנחנו מנסים לשאול שאלות מכוונות שמציגות לפחות חלק מהנושאים שנראים לנו בעלי פוטנציאל לבעייתיות. וחלק מהיועצים והחברות
מבינים את זה, בחלקם פחות. ולדבר הזה יש השלכה מאוד גדולה, בדיעבד אנחנו רואים את זה, על ההצלחה של הפרויקטים האלה, בלקבל תמיכה במסגרת תוכנית מופת. אז מה שעשיתי לכם פה זה צ'קליסט של 10 שאלות שאני מציע לכם ולחברות לשאול אחרי שסיינתם את שלב המכינה. ועל בסיס התשובות שאתם נותנים לעצמכם, מה שנקרא, אבל בכנות וביושר, בלי כחל וסרק, אני חושב שזה יסייע לכם באמת להגיש פרויקט טוב, שהוא גם יהיה יותר טוב, וגם סיכויי המעבר שלו יהיו גבוהים יותר. אז השאלה הראשונה היא, האם באמת המוצא שאתם סיימתם את המכינה ויש לכם איזשהו רעיון, האם הוא מוגדר מספיק טוב? אנחנו לא פעם בסוף מכינה רואים פרויקטים שהם מוגדרים בצורה מאוד מאוד חלקית, ושעדיין, הם עדיין לא בשלים להגשה, מבחינת ההגדרה של המוצר עצמו. בצד שני, אנחנו רואים פרויקטים שנראים מאוד יפה, אבל מה שצריך כרגע לעשות כדי לממש אותם, זה לא מוק, אלא פשוט לקנות מכונה. וזה מצוין וזה נפלא, אבל אין טעם להגיש את זה, כי אנחנו הרי לא תומכים ברכש ציוד, אנחנו תומכים בפרויקטי מוק. אז זו השאלה הראשונה שאני מציע לכם לשאול. השאלה השנייה היא עוסקת בנושא החדשנות והאתגרים. זאת אומרת, הרשות בכלל והמסלול הזה בפרט, הציפייה שהפרויקטים יגלמו חדשנות ושהם לא יהיו טריוויאליים. וחדשנות מהבחינה הטכנולוגית בעיקר. אז אחרי שגמרתם ויש לכם רעיון או מוצר, תשאלו את עצמכם רגע, האם באמת זה חדשני? האם באמת זה מאתגר או שזה טריוויאלי? השאלה הבאה היא, האם בדקתם התכנות טכנולוגית? שוב, אנחנו רואים לא מעט רעיונות מאוד מאוד יפים, שלא תמיד מחוברים היטב לקרקע המציאות, ואני לא בטוח שהם עומדים בכלל חוקי הפיזיקה והתרמודינמיקה, נתקלנו גם בכאלה. אפשר לעשות את הבדיקה הזאת במספר צורות, או תיאורטית, או אנליטית, או בניסויים קטנים, ברמה שאתה מדגים שיש לכאורה התכנות מספקת. אם לא, כפי שראות ציינה, יש לנו מסלול נוסף שנקרא מכינה לבדיקת התכנות, אפשר אחרי המכינה הרגילה להגיש בקשה ספציפית עבור הפרויקט שפיתחתם במכינה, לעשות עבורו בדיקת התכנות יותר מעמיקה, בכדי שתדעו האם זה בשל להגיש, או שאולי חבל לעשות בזה כי אין לזה התכנות. האם כל סוגיית הקניין רוחני נבדקה? זאת אומרת, לקניין רוחני ישנם שני היבטים. א', השאלה שבדרך כלל כולם שואלים, האם אני יכול לשאול על זה פטנט או מדגם ולהגן על זה? זה מצוין. הבא במידה צריך לבדוק האם הרעיון הזה כבר לא דורס על הרגליים של מישהו אחר. כי אם מישהו אחר כבר רשם על זה קניין רוחני, אז כנראה שלא תוכלו לפתח את זה בטריטוריות ששם הקניין רוחני הזה רשום, וחבל להשקיע בזה אנרגיה. בדקו את זה. האם גיבשתם תוכנית עבודה לפרויקט? זאת אומרת, כשמישהו מגיש בקשה למופת, הציפייה של המערכת, של הבודקים, של הוועדה, היא שהוא ידע מה הוא רוצה לעשות. זה נשמע אולי טריוויאלי, אבל זה ממש לא ככה. אנחנו רואים לא מעט תוכניות שמוגשות, בלי שבאמת ישב מישהו, ולא פעם בחברות שהן לא מנוסות בזה, הכוונה שזה תהיו אתם, ותסייעו לחברה לבנות תוכנית עבודה, שמסירה את הסיכונים ומובילה את ה... תהליך לקראת פיתוח של מוצר. כל הנושא הכלכלי, לפעמים הוא נבדק בצורה לא מספקת בזמן המכינה. האם אתם, יש לכם הערכה כמה מוצר הזה יעלה? האם הוא בכלל יכול להיות תחרותי אל מול התחרות? האם אתם, יש לכם איזושהי הערכה מה הפוטנציאל השיווקי שלו? או שלא. אם התשובה היא שלילית, אז יש לזה השלכות. עכשיו, עוד נושא שאנחנו גם כן נתקלים בו במכינה בצורה מאוד מאוד מובהקת, זה שלא פעם פרויקט המכינה מוביל את החברה לעולמות שמחוץ לקומפורט זון שלהם. חברה שעוסקת B2B, עכשיו יש לרעיון למוצר שהוא מוצר כימונאי. עכשיו, זה מצוין, זה נפלא, יש שם, אנחנו יש שם באמת פרויקטים מדהימים עם חדשנות יוצאת דופן, אבל חברה שעובדת B2B לא בטוח שיודעת איך להחדיר לשוק מוצר ב-B2C. ויש שוב, היא לא צריכה לפתח את הכל אצלה, ישנם דרכים אחר, ישנם דרכים לעשות את זה, ישנם יועצים שמבינים, יש חברות שאותו תסייע בזה, אבל אנחנו רוצים לראות שהחברה בסיועכם גיבשה את המודל העסקי, ויודעת איך לממש אותו, ברמה העקרונית.
האם צוות המו"פ הוגדר, והאם יש לו את היכולות הנדרשות. לא פעם פרויקטי המו"פ, הפרויקטים שעולים כתוצאה ממכינה, מחרים התמחויות במגוון דיסציפלינות שהן לא בליבת ההתמחות של החברה, מחומרים ועד תוכנה. שוב, אין שום ציפייה או דרישה שהחברה עכשיו תקלוט שני דוקטורים לכימיה ועוד ארבעה מתכנתים. זה לא נדרש וזה לא מעשי. המצד שני, אנחנו רוצים לוודא שהחברה יודעת מי יעשה את זה. היא פנתה לקבלני משנה, שהם ראויים, שהם מבינים מה נדרש מהם, והם יודעים לעשות את זה. אנחנו גם עשויים לרצות לשוחח איתם כדי להתרשם מזה מאיתנו, אבל הצוות צריך להיות מגובש, לפחות ברובו, לקראת ההגשה. סוגיות רגולטוריות. נושא גם כן, שאנשים נוטים להתעלם ממנו, זאת אומרת, ישנם לא מעט מוצרים שנדרשים למגוון היבטים לעמוד במספר דרישות רגולטוריות, בין אם זה לדוגמה נושאי מזון, בין אם זה לדוגמה בנושאי בטיחות, ולא תמיד החברות או היועצים מודעים לכך, ומאוד יכול להיות שהכיוון שאתם בחרתם למימוש, הוא בכלל אין לו שום סיכוי לעבור רגולציה, וחבל. אז שוב, אנחנו לא מצפים שתעשו כאן את כל הרגולציה, אבל שהנושא הזה ייבדק, להתייעץ כמה שעות מומחה תוכן, שייתן לכם אינדיקציות האם זה בכיוון, האם זה לא בכיוון, איזה דגשים צריך לשים לב, כדי שתוך כדי הפיתוח תוכלו באמת להסדיר את הסוגיה הרגולטורית. נושא שאנחנו מאוד מקפידים עליו. הנושא האחרון שגם כן, שוב, אולי זה נראה רחוק, אבל אנחנו, זה מהותי, זאת אומרת, אם עכשיו, בתוצאה המכינה, פיתחתם מוצר, והמוצר הזה הוא באמת נפלא ויפה, אבל אין לכם שום יכולת לייצר אותו, המיקון שיש במפעל לא מתאים. עכשיו, אם מה שצריך זה איזשהו מתאם שעולה $10,000, אין בעיה. אם עכשיו צריך לקנות קו ייצור של 10 מיליון יורו לטובת העניין, זה כבר סיפור אחר, האם החברה מודעת לזה, האם החברה בכלל מסוגלת לעמוד בזה, או אולי בכלל אין שום טעם שזה יוצר בחברה, אלא זה יוצר אצל קבלן משנה, וגם זה בסדר. אבל התייחסות לנושא הייצור בסוף הדרך היא חשובה גם בשלב הזה, למרות שלא נדרש פתרון מלא, אבל אנחנו נצא לראות שהנושא הזה נבחן עקרונית, ויש כיוונים שעושים שכל. אז אחרי ששאלתם עצמכם את כל השאלות האלה, אז אם לחלק מהשאלות התשובה אינה ידועה, או שהיא לא מובהקת, אז אל תרוצו להגיש מופת מחר בבוקר. פשוט חבל. אנחנו גם אומרים לכם את זה במפגש הסיכום, אנחנו מציגים את הנקודות שלדעתנו יש בהן אולי פערים, וכדאי מאוד שתשלימו אותם לפני הגשה. במקרים ספציפיים, וזה קורה וזה קשה, אני יודע שזה קשה, כי אתם סך הכל, אתם עובדים מול לקוחות, אתם הלהבתם אותם במוצר חדש, וכשאתם יושבים כרגע מול רשימת השאלות האלה, אולי התובנה הנכונה היא שזה אולי מוצר לא ראוי לפיתוח. עכשיו, מצד אחד זה מה שנקרא, מה שמכונה loose face, לא פשוט מול לקוח. מצד שני, עדיף לפעמים לעשות את זה עכשיו, ולעצור מיזם לא טוב בשלב מוקדם, לפני שאנחנו נעצור אתכם, או שיותר גרוע שגם אנחנו ניתן לכם תמיכה, תעבדו 3 שנים, בסוף זה לא יביא לשום מקום. אז זה לא מסקנה קלה, במיוחד מול לקוח, אבל סך הכל חובת הנאמנות שלכם היא כלפי הלקוח. ואם לקוחות יראו שאתם מובילים אותם לדד אנד, אז כנראה שזה לא יוסיף ליוקרה שלכם. זה בדאונסייד, באפסייד, אם זה טוב, רוצו להגיש בקשה נופת, כאילו חבל לחכות, אין סיבה, פשוט תגישו. יש פה שוב, מכאן זה ממש בקצרה, איך אנחנו נבחן אתכם? בגדול אנחנו מסתכלים על ההיבט הטכנולוגי של הבקשה, החדשנות לסוגיה, אז מסתכלים על האתגרים, דיברנו על זה, אנחנו מסתכלים על הפוטנציאל העסקי, מה זה ייתן לחברה, מה הפוטנציאל, כמה מבחינה כלכלית זה יתרום לחברה, ולא פחות מזה, מה זה יתרום למשק. מדוע יש היגיון שהממשלה תתמוך בפרויקט? התשובה היא שזה מסייע, מייצר ערך גם למשק. אנחנו נרצה לראות את זה. נושאים של פריפריה, נושאים של ייצור בארץ, ויש עמות מידה נוספות לזה שעל פיהם נבדוק את הבקשה, וכמובן יכולות החברה, האם באמת החברה ויועציה והצוות שלה אכן מסוגל להביא את התוכנית להצלחה טכנולוגית וכלכלית.
נושא נוסף שאני אדבר עליו ממש בקצרה, זה נושא התקצוב. חלק מיד שתגישו בקשה למופת, אתם תתבקשו להגיש קובץ תקציב. התקציבים במופת הם גבוהים הרבה יותר, זה לא מדובר על תקציב של 100,000 שקל, אלא התקציבים יכולים להגיע למיליונים. במקרה הזה הנושא של התקצוב הופך להיות מאוד משמעותי. יש רשימה שיש כללי תקצוב שמוגדרים באתר, ואנחנו לא פעם רואים כל מיני, בוא נאמר כך, תקצובים שהם לא תקינים ממגוון סיבות, החל מטעות בתום לב, וחלה בניסיון כזה או אחר לתקצב פרויקט ביתר. ציוד שיוציא ייצורי שמוגדר כציוד פיתוח, לא יעבור. ציוד הוני שמוגדר כחומרים, כנ"ל, קבלני משנה, אנא יימנעו מזה. עבודה מומת, קבלני משנה בחוש, התמיכה עבורם נמוכה יותר, שמוצגים בצורה שהיא לא לגמרי מדויקת. שוב, אנחנו כמובן לא חושדים באף אחד מכם, אבל אלה תופעות שקרו, אני מניח שכאן לפחות בתום לב, אז נא לשים לב לזה. אנחנו תומכים גם בתקציבי שיווק, אבל השיווק צריך להיות לטובת התוכנית, והוא צריך להיות רלוונטי למוצרי התוכנית. אם תוצרי התוכנית לא יהיו זמינים לשיווק במהלך התוכנית, אין מה לתקצב שיווק. תקצוב כוח אדם לא רלוונטי, זאת אומרת, אין מה לתקצב עובדי ייצור בשלב הפיתוח, וההפך, ואנחנו רואים דברים כאלה. דבר שאנחנו מאוד מקפידים עליו, זה תקצוב לא סביר של מנהלים בכירים ובעלי עניין. אנחנו רוצים להבין טוב טוב, האם באמת אותם מנהלים בכירים יושבים ועוסקים במו"פ ישיר, יושבים ומתכננים, יושבים במעבדה ועושים ניסוי. אנחנו נבדוק את זה מאוד בקפידה. תקצוב חומרי גלם שאתם בסופו של דבר תמכרו אותם או תמחזרו אותם. זאת אומרת, אנחנו לא מממנים בחפל. אם התוצרים האלה, שלמרות שהם תוצרי פיתוח, יימחרו בשוק, אז אנחנו לא נתקצב אותם. אז חבל לבקש. כנ"ל לגבי חומרי גלם לפי כמות מינימום לרכישה. אם אתה צריך לקנות טון של אלומיניום וצריך רק 20 קילו, אנחנו נתקצב את ה-20 קילו, גם אם אפשר לקנות רק טון, כי יש לך במלאי 980 קילו שהם עדיין יש להם ערך ושווי. והסוגיה הקשה יותר, או הבעייתית ביותר, זה תקצוב שאינו מתחשב במגבלות יכולת הביצוע של החברה. החברות לא פעם מאוד מאוד אופטימיות לגבי קצב הביצוע, אבל מי שעשה מו"פ יודע שמו"פ זה דבר קשה, והוא לא תמיד מתקדם בקצב הראוי, ולחברה יש עוד דבר או שתיים לעשות חוץ מאשר לבצע את המו"פ, ולכן אנחנו בוחנים האם באמת החברה תוכל ותידרש להשקיע את מה שהיא ביקשה במהלך תקופת המו"פ. גם כאן, אין, זאת אומרת, הגשת תקציב גבוה יותר לא בהכרח משרתת את המטרות של החברה. המטרה היא להגיש את התקציב הנכון לפרויקט, ועל זה כדאי להקפיד. תודה. תודה רבה לאבנר, ואני פשוט נהנית כל פעם מחדש מההצגה שלך. אני רוצה לחדד את הדברים שאמרת, ובדרך גם לענות על כמה שאלות שהיו. אז ככה, קודם כל, המכינה למו"פ, כשמה כן, היא מכינה אתכם למו"פ. ושם יש תהליך מובנה, שאנחנו שואלים אתכם שאלות, כמו שאמר אבנר, שעוזרות לכם להתכונן למופת. זה מאפשר לכם, אני לא רוצה להגיד את המילה לא לגיטימית, אבל אתם מקבלים הכוונה וייעוץ, מה הולך להיות בתוכנית המו"פ, ולכן חברות שמגיעות למכינה למו"פ, מגיעות יותר מצ'ור, יותר בוגרות, לתוכנית מופת פעם אחת. פעם שנייה אני רוצה להדגיש את דבריו של אבנר, מורי ורבי, בעניין התקציב. יש נטייה לתקצב ביתר, אנחנו מאוד מקפידים על זה, מאוד. יותר מזה, אם אנחנו רואים שמתקצבים ביתר, אנחנו חותכים, ולעיתים גם פוסלים בקשות. אנא, אל תעשו את זה. אני עכשיו, עם המון כבוד, מעבירה את השרביט לאדווה מלכה יוחנן, אחת מהרפרנטיות הכי טובות ברשות, שלמזלנו היא איתנו, והיא תציג לכם איך מגישים בקשה למכינה למו"פ. אז אדווה, השרביט שלך. אהלן, אני אדווה מחטיבת תפעול תמיכות, כמו שמלכה הציגה, אני רפרנטית של הזירה.
אני אקדים ואומר שזו זירה שבאמת, אני באמת מתעסקת באופן רוחבי גם עם זירות אחרות, אבל זו זירה שבאמת הולכת יד ביד עם החברות בצורה מדהימה, מבחינה, מי שמכיר בירוקרטיה של משרדי ממשלה, אז פה זה באמת, אתם לא מרגישים את זה כל כך, מרוב שהם הולכים איתכם ממש יד ביד, עונים למיילים, ההקשבה היא מעל ומעבר באמת, ויש לכם אנשי קשר לכל דבר. עכשיו, מבחינת חטיבת התפעול תמיכות, לפני שאני אשתף ונסביר איך מגישים בעצם בקשה, בעצם זו החטיבה, למי שלא מכיר את הרשות, שמרכזת את כל התהליך של התיק, זאת אומרת, משלב של הגשת בקשה, ועד דרך ועדה, דרך התשלומים, כל הביצוע של התיק, ועד לסגירה, ביקורת, תמלוגים, קניין רוחני, בעצם כל התפעול של התיק קורה בחטיבה הזו, מאלף ועטף. כשאנחנו, החטיבה הזו עובדת בשיתוף פעולה, הדוק עם, עם הזירות, ו... מעודכנת בכל תיק ותיק, אתם יכולים לפנות אלינו בכל דבר שעולה לכם, כל שאלה בירוקרטית, אני שונא את המילה הזאת, אבל יש גם דברים ש... שחובה עלינו. וזהו, אנחנו נתחיל להציג איך, איך בעצם מגישים בקשה לרשות, הפלואו הוא... מתאים גם למופת, גם אני אתמקד במכינה, אבל הוא מתאים גם להגשה למופת מבחינת סדר הדברים, כמו שאני חושבת, כמובן שאתם יכולים לעשות לעצמכם סדר אחר, אבל אני חושבת שזו הדרך הכי נכונה להגשת בקשה, הכי פשוטה והכי יעילה. אז אני אתחיל ככה זה בעצם האתר של רשות החדשנות, מקווה שאתם רואים את המסך. כשאתם מגיעים לאתר הזה, בעצם יש לכם פה למעלה גם את הזירות ומסלולים, ותכף נצלול פנימה, וגם את האזור האישי. אז בשלב ראשון לא הייתי קופצת ישר לאזור האישי, ישר להרשמה וישר להגשה, ותכף אני אסביר מי בעצם, מי הישות המגישת הבקשה, אלא הייתי הולכת קודם כל לעמוד המסלול, ניגשים לזירות ומסלולים, יצור מתקדם, נפתחים לכם המסלולים בעצם ומגיעים לעמוד המסלול. האמת, אפשר גם לרשום בגוגל מופת רשות החדשנות ולהגיע, מכינת מופ רשות החדשנות ולהגיע, ועל ככה נראה עמוד המסלול. בעמוד המסלול הוא בעצם, גם במופת וגם במכינה, מרכז לכם את כל מה שאתם צריכים. אפשר גם, אגב, מפה להגיע לאזור האישי, אבל מרכז לכם באמת את כל האינפורמציה הרלוונטית. יש המון דברים קליקבילים, זאת אומרת, נהלים, מסמכים להורדה. כל מה שאתם צריכים, אין לאן לברוח יותר מדי, כי באמת רצינו שזה יהיה כמה שיותר נגיש וכמה שיותר במקום אחד שממנו תקבלו את האינפורמציה הרלוונטית. אז כמובן, קצת אינפורמציה על המסלול, למי מיועד המסלול, מה מקבלים וכן הלאה, תנאים, תנאים מקדימים, הנהלים. לפעמים אנשים מגישים והם עוד לא קוראים בעצם את הוראת המסלול ואת נעלי המסלול, וקצת חבל, כי כמו שאבנר דיבר על התקצוב, אז בנהלים בעצם מופיע מה אנחנו מתקצבים ממש בפירוט, זאת אומרת, באיזה הוצאות הרשות מכירה, היא לא מכירה בכל ההוצאות, כמובן שזה לרוב הוצאות מורפיות, ודברים נלווים למו"פ, אבל מאוד חשוב כן לקרוא, בטח כיועצים, אתם הגושפנקה המקצועית שלהם, גם כגשר מול הרשות, אז עוד יותר להכיר את הנהלים. הנהלים כתובים בשפה לא מסובכת, פישטנו אותם כמה שאפשר כדי שזה יהיה קל וכו'.
יש פה גם קריטריונים להערכת בקשה, והחלק שלנו זה איך מגישים בקשה בעצם. אז כן, נכנסים לאזור האישי, כל הבקשה מוגשת באופן מקוון, אבל לפני שאתם מגישים את הבקשה, אחרי שנכנסתם לעמוד המסלול, תורידו אליכם את המסמכים, ואחרי שהורדתם את המסמכים ומילאתם אותם, רק אז בעצם תיגשו לאזור האישי ותגישו בקשה. כשהמסמכים מלאים, שמורים לכם בדסקטופ, ואז מה שנותר לכם זה למלא פרטים מסוימים, פרטים ברובם טכניים, ולצרף את הקבצים הרלוונטיים. אז הקובץ המרכזי זה בעצם, אתם רואים פה להורדה תקציב הבקשה. אני רגע אשתף אותו. ונדבר עליו שנייה. תקציב הבקשה זה בעצם מה שמרכז את ההוצאות מבחינתכם. זאת אומרת, גם מבחינת תקופת הביצוע, אתם רואים יש לכם פה למלא את תקופת הביצוע המבוקשת, וגם את התקציב. אני אתן שני דגשים לגבי המסמך, ויש לכם גם גיליון פה של הנחיות כיצד ממלאים מסמך כזה. הדגש אני חושבת החשוב ביותר הוא לבחור את המסלול הרלוונטי. אם אנחנו במכינה, אנחנו בוחרים מכינת מו"פ, ואז בעצם, אתם רואים, כוח אדם למשל לא נפתח, חומרים כן נפתח, קבלני משנה כן נפתח, שונות כן נפתח. מה זה אומר מבחינתכם? שברגע שאני בוחרת את המסלול הרלוונטי, הגיליונות הרלוונטיים מבחינת הכרה בהוצאות של הרשות, הם אלו שנפתחים. אין מקום לטעויות, כי אנחנו, המסמך מסודר בצורה כזו, שרק הגיליונות הרלוונטיים מבחינת הרשות נפתחים למסלול הרלוונטי. דבר נוסף, צריך למלא את כל הפרטים ברובריקות הלבנות, ובגיליונות הרלוונטיים גם, אם אני בקבלני משנה, למלא את כל השורה, מתחילים למלא שורה, לא לקפוץ בין שורות, למלא את כל השורה, למה? כדי שזה יסכום לכם בסופו של דבר את כל מה שביקשתם, ובעצם כל הנתונים יישאבו לגיליון הראשי, וזה יציג לנו סך הכל של כל מה שביקשתם. התקציב המבוקש במכינה, מי שמכיר בעבר היה קשור לאזור פיתוח, היום זה, אתם יכולים לבקש 100,000 שקל גם אם אתם לא באזור פיתוח א', עד 100,000 שח, ותקופת ביצוע, תאריך התחלה, תאריך סיום, זה יכול להיות עד 9 חודשים, החל מהחודש שבו הגשתם בקשה מלאה, אנחנו מחשבים, הרשות מחשבת חודשים מלאים, זאת אומרת, אם הגשתם ב-15 ורשמתם 15, אנחנו מבחינת הכרה בהוצאות, מחשבים מהראשון, אם הגשתם ב-15 לפברואר, אז אנחנו מחשבים מהראשון לפברואר מבחינתנו, זה לא משנה באיזה יום בחודש, זה משנה מאיזה חודש הגשתם. אז החל מהחודש שבו אתם מגישים בקשה תקינה ומלאה, ועד 9 חודשים. ומבחינת הסך הכל, מבוקש במכינה, זה צריך להיות עד 100,000 שח. מבחינת הפרטים הטכניים, מגיש הבקשה הוא בהכרח החברה, לא היועץ. אנחנו צריכים את הפרטים של החברה. זאת אומרת, איש הקשר הוא מטעם החברה. למה? כי החברה נרשמת ביוזר מסוים, עם חטפי מסוים, זה ישות משפטית, ככה מבחינתנו זה ישות משפטית שנבחנת, ההצעה של החברה נבחנת, ולא ההצעה של היועץ שמייעץ לחברה, ומשולם על ידי החברה כקבלן משנה, מי שמקבל את הכסף זה החברה בעצם, ולכן כל הפרטים חייבים להיות של החברה, עם חטפי של החברה. זה מאוד חשוב גם לטופס המקוון וגם ליתר מסמכי הבקשה. מה שראות אמרה לכם מבחינת ההקדמה, זה עוד שלב בדרך שלגמרי יד ביד, שעוד לפני שאתם מגישים את הבקשה,
עושים לכם איזה, בוא נגיד, דאבל צ'ק על מה שאתם רוצים להגיש, ואומרים לכם, יאללה, תגישו באופן מקוון, ואז אין פינג פונגים, והכל עובר הרבה יותר חלק. נחזור לעמוד המסלול. המסמך הנוסף שיש פה הוא לא להורדה, שאר המסמכים זה בקשה לשינויים וטופס לבדיקת עמידה בתנאי סף, אני לא ארחיב עליהם כי זה לצורך הגשת הבקשה עצמה של המכינה, זה לא מסמכים שנדרשים. מה שאתם כן צריכים לצרף זה התקציב ואת בעצם הסכם עם החברה. זאת אומרת, הסכם של המומחה הטכנולוגי או החברה של המומחה הטכנולוגי עם החברה מגישת הבקשה. ההסכם הזה צריך לכלול בעצם מגוון סעיפים, אבל בעיקר גם את ביצוע העבודה, את הרכב ההתקשרות ביניכם, היעדר יחסי עובד מעביד, כל נושא הסדרה של הקניין הרוחני, תקופת ההסכם, ההסכם כן צריך להיות חתום על ידי שני הצדדים, השם של החברה עם החטפי והשם של היועץ סלש חברת הייעוץ עם חטפי או תעודת זהות צריכים גם להופיע, זה הסכם לכל דבר, ולשים לב שתקופת ההתקשרות ביניכם בעצם היא חופפת לתקופת הביצוע שאתם מבקשים באקסל, בגיליון הראשי, ותכף נראה גם בטופס המקוון, אבל זה צריך להיות חופף. באופן כללי, אנחנו רוצים לראות הלימה בין הנתונים. אם אתם מבקשים פה 8 חודשים, אז זאת אומרת, בתקופת ההתקשרות, ואתם מבקשים את כל התקציב שלכם על קבלן משנה, את כל התקציב של החברה, סליחה, על קבלן משנה, ל9 חודשים, אז חסר לנו חודש אחד. אז במקום שאני אחזיר לכם, שימו לב מראש שתקופת הביצוע היא חופפת. זה חשוב מבחינת דגש. עוד דבר, אתם יכולים לפנות גם לרעות, אם אתם רוצים איזשהו טמפלט להסכם כזה, זה יכול לעזור לכם מאוד. אתם יכולים לעשות כמובן גם הסכם עצמאי, אבל הוא צריך לכלול את הדברים שרשומים בנהלים. בנהלים אגב מפורט לכם, גם מבחינת מרכיב ההוצאות, במה אנחנו מכירים, וגם מבחינת ההסכם, אנחנו לא רוצים, זה לא עצמאי לגמרי. נעבור לאזור האישי, כפי שראיתם אפשר להגיש בקשה, גם דרך עמוד המסלול, יש אפשר מצד שמאל שלכם למעלה, יש כניסה לאזור האישי, צריך להירשם לאזור האישי, ואתם יכולים גם דרך דף הבית של רשות החדשנות. נכנסתי לאזור האישי, ככה זה נראה. יש את השם למעלה, ובעצם זה השם של החברה, כן? מי שנרשם, שוב, זה החברה עצמה, עם החטפי שלה. איש הקשר, אני אדגיש עוד פעם, איש הקשר הוא לכל התכתובות של החברה, זאת אומרת, גם לתיקים אחר כך, למופת, וכן הלאה, דברים שלא בהכרח היועץ ימשיך עם החברה, אז אנחנו רוצים שאיש הקשר יהיה של החברה בלבד, שהוא חשוף והוא יחליט, מה היועץ יכול לראות או לא לראות. אנחנו לוחצים על בקשה לתמיכה. לפני שמתחילים, אם זה, החברה מסווגת את עצמה בעת הרישום, האם היא תאגיד בעם, חברות וכן הלאה, אבל לרוב זה תאגיד בעם, גם מי שיכול להגיש למכינה זה חברה בעם. והכי חשוב, אנחנו בוחרים את המסלול הרלוונטי, בחרתי מכינה,
כאן כתוב לנו בעצם עוד לפני הגשת הבקשה מה צריך לצרף. אם זו חברה שהגישה פעם ראשונה לרשות, אז היא צריכה לצרף גם תעודת התאגדות מרשם החברות, את התקציב ואת ההסכם. אם זו חברה ותיקה שכבר זו הגשה, שהגישה בעבר למסלול אחר והגישה עכשיו למכינה, יש כמה כלי תמיכה אפשר להגיש. ראיתי כמה שאלות בצ'אט, אז יש, אפשר להגיש גם למכינה אם הגשתם למסלולים אחרים. יש תנאים מסוימים, צריך לעמוד בתנאים. ובעצם, לא ניכנס לכל הרובריקות, אבל יש דברים שהם חובה למלא. פרטים על התאגיד, על היועץ עצמו, יש רובריקה שלמה על היועץ עם המומחה הטכנולוגי, זאת אומרת, מה המומחיות שלו, שם, פרטים וכן הלאה, אז למלא אותו, ויש לנו צרופות למלא, התחייבות הצהרה כמובן של החברה, הכל מקוון בצרופות, מצרפים בעצם את התקציב, את ההסכם, ותעודת התאגדות במידה וצריך, במידה וזו הגשה הראשונה, וזהו, ואז בסוף עושים שלח, חשוב לשלוח, זה מגיע אלינו. אני רק אגיד שבסופו של דבר אנחנו מקבלים, אתם מקבלים מספר בקשה, שברגע שהוא מגיע לקליטה ואנחנו מסיימים את התהליך קליטה, אתם כמובן כל הזמן מקבלים פידבק, אם יש תיקון אני מחזירה לכם, אתם מקבלים, איש הקשר מקבל מייל על כך ומה בדיוק הוא צריך לתקן, ואם הבקשה הוגשה באופן תקין ומלא, אז איש הקשר מקבל פידבק שהבקשה נקלטה עם מספר תיק בעצם. בעצם הבקשה הופכת להיות עם מספר תיק, ומספר התיק מלווה את הבקשה לאורך כל הדרך, זאת אומרת, תוך כדי גם התשלומים, ותוך כדי, עד בעצם הסגירה. לחברה יכול להיות כמה תיקים, יכולים להיות כמה תיקים, ובתוך כל תיק יש מספר בקשות, זאת אומרת, אם הגשתם בקשה לשינויים, זה יהיה תחת אותו תיק, אבל מספר בקשה שונה. זהו, ושאלות תמיד אפשר לשאול אותנו, גם במייל של הקליטה, גם אותי באופן אישי. יש לכם, אני עברתי את זה לייב, אבל יש גם שקפים במצגת שישלחו לכם, שמלווים את ההסבר הזה. וזהו, שמחתי. תודה רבה, דבר, על הסבר מפורט. אני בטוחה שעכשיו כולם יודעים בדיוק איפה להגיש את מה ואיך, אז תודה רבה. ואנחנו נעבור עכשיו לאפי. אפי הוא מומחה ותיק במכינה, מוערך, עושה עבודה טובה עם חברות, ועכשיו נשמע ממנו איך זה להיות מומחה, אתגרים וכן הלאה. אז אפי, הבמה שלך. שלום לכולם. קודם כל נציג מי אנחנו. החברת חברת הנדסה, אנחנו מתכננים ובונים מערכות אוטומציה כבר הרבה מאוד שנים, ובשנים האחרונות אנחנו מתעסקים הרבה מאוד עם הרשות לחדשנות, סיוע לחברות ומפעלים בהגשת בקשות, הרבה מאוד מכינות, מופת וכך הלאה. ויש לנו הרבה מאוד ניסיון בתעשייה עם הרבה מאוד חברות שמאפשר לנו בעצם לבוא ולתת להם ייעוץ שיהיה יעיל וטוב עבורם. הלאה? אני אישית, יש לי תואר ראשון בהנדסת מכונות, יש לי תואר שני בהנדסת מערכות, אני בא מהשטח, חרט, קרסם, רתח אוניות מוסמך, מסגר וכולו וכולו, ויועץ גם במסגרת הרשות לחדשנות, מסגרת מעוף, אבל אני קודם כל מהנדס, זה הדבר החשוב ביותר, אני מהנדס ואני בא אל החברות שלהם אני מייעץ, קודם כל בתור מהנדס שבא לראות ולתת פתרונות לתואר, אתגרים שאיתם החברות הללו מתמודדים. איך מלווים את החברה בעצם? מה אנחנו עושים? הדבר ראשון, אנחנו מנסים בעצם להכיר את החברה. מה המוצרים שהם מייצרים? מה הם מוכרים? מי הלקוחות שלהם? ומי הם אנשי המפתח? זה דבר מאוד מאוד חשוב. לפעמים מי שרוצה לדחוף את התהליך זה בעצם המנכ״ל, אבל המהנדס שלו קצת פחות, מכל מיני סיבות, אם זה סיבות של אגו ואם זה סיבות מעשיות. לפעמים אנשי שטח פחות רוצים,
ובדרך כלל המנהלים יותר רוצים ועובדי השטח פחות רוצים, וזה מה שאנחנו צריכים לדעת להתגבר עליהם. דבר שני שאנחנו צריכים להגדיר עצמנו זה מה בעצם החברה רוצה, מה השאיפות שלהם, מה המטרות שלהם בתהליך. לפעמים הם לא תמיד יודעים, הם יודעים משהו מאוד כללי, אבל לדייק אותם זה חלק מהעבודה שלנו. מה הבעיות שאיתם הם מתמודדים? רוב החברות במשק שתלכו אליהם מתמודדות קודם כל עם בעיות כוח אדם. בעיות כוח אדם, ומשם והלאה זה כבר נושא של פריון. אבל הבעיה העיקרית והראשית שכולם מתמודדים איתה כרגע זה בעיות כוח אדם. מה שאנחנו עושים בעצם זה הולכים ובודקים בעצם, מסתכלים איך המפעל עובד כיום. עושים סיורי שטח, מצלמים, שואלים, מודדים, איך עובדים כיום, לצלם תמונת מצב של מה קורה שם כרגע. אנחנו מנסים לתעד ולנתח את התהליכים. אנחנו צריכים לזכור כל הזמן שהתמונה שאנחנו רואים היא תמונה שהיא לא תמיד אובייקטיבית, כלומר, רואים שמישהו בא לבדוק אותם, אז העובדים עובדים קצת אחרת. לפעמים אנחנו מגיעים ביום שבו העובד שמומחה לאותה עבודה לא עובד, ומגיע לשם מישהו אחר שעושה עבודה פחות טובה. לפעמים אנחנו רואים מצב לא נורמלי באותו מפעל באותו יום בגלל קורונה או משהו דומה לזה, ולכן בסופו של תהליך שאנחנו בודקים את ה... שאנחנו מתעדים את התהליך, אנחנו בודקים עם מנהלי החברה, האם מה שראינו באמת נכון ומשקף. כשאנחנו מספרים למנהלי החברה מה אנחנו ראינו, לא פעם ולא פעמים נתקלנו באמירות כמו לא יכול להיות, קוראים למנהל העבודה, קוראים לעובד, בוא תסביר לי איך זה יכול להיות שככה עושים, קבענו לפני שנתיים שלא עובדים ככה. אבל הווידו שאנחנו באמת ראינו תמונה אמיתית שמשקפת את המציאות כמו שהיא היום, זה דבר מאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מסיימים את התהליך הזה, מגיעים בעצם לנושא של המסקנות. מה הפערים שהתגלו בתהליך התיעוד? ומציגים את התהליכים, יחד עם אנשי המפעל כמובן, את התהליכים שבהם אפשר לתת אינפוט, לשכלל, לשפר בצורה כזו או אחרת. וכמובן, מלווה בהרבה מאוד שיחות של איך עובדים, למה עובדים, למה עובדים ככה. בדרך כלל יש לזה סיבות. אם זה בגלל מחסור בכוח אדם, אם זה בגלל מחסור בציוד, אם זה בגלל חוסר ידע, הם לא יודעים שאפשר אחרת. בכל מקרה, בסופו של התהליך הזה אנחנו יודעים להצביע איזה תהליכים ניתן להכניס בהם שיפורים ושכלולים. הלאה. תיאום ציפיות. אחרי שאנחנו מסתכלים על כל התמונה הכללית, אנחנו באים ויושבים על הכוח, מה הוא רוצה לעשות? אי אפשר לעשות הכל ביחד. אין סיכוי. לא רק מהבחינה שלנו, הלקוח עצמו אינו יכול להקדיש לזה, אינו יכול להקדיש תשומת לב, לטפל בכל הנקודות בבת אחת. הוא צריך לבחור סדרי עדיפויות. ואז בוחרים מה נדרש לטיפול, ומה הדגשים עבור כל תהליך ותהליך. חלק מהמקרים, המפעל יודע להגיד שהם עשו ניסיונות לעשות דבר כזה, דבר אחר, שיפור כזה, שיפור אחר, ולא הצליחו. לנו, במיוחד לי, אין מוניטין על השכל ועל הניסיון ועל הידע. אני מעדיף לשמוע מהם מה הם ניסו לעשות ואיך ולמה זה לא הצליח. יש הרבה מה ללמוד מניסיונם שלהם. בשלב הזה, אחרי שהחלטנו במה אנחנו רוצים לטפל, אנחנו מציגים את הפתרונות האפשריים. פתרונות אפשריים, החל מהמשך עבודה כמו שהיא כיום, עבודה ידנית, דרך עבודה ידנית בעזרת מתקנים כאלו ואחרים, דרך אוטומציה קשיחה, דרך אוטומציה גמישה, וכך הלאה. מציגים את כל הפתרונות, מדברים על מה היתרונות והחסרונות של כל פתרון, עד כמה הוא רלוונטי, ובוחרים את הפתרונות הרלוונטיים. בדרך כלל מדובר במיקס כזה או אחר. קשה מאוד להצביע על תהליכים שהפכו בבת אחת מ-100% עבודה ידנית ל-100% עבודה אוטומטית. בדרך כלל יש שלבי ביניים כאלו ואחרים, ולפעמים זה גם קשור לרצון של המפעל לעשות דברים בצורה הדרגתית. אנחנו מאפיינים את הפתרונות. מבחינה טכנולוגית, האם יש איזו התכנות טכנולוגית? האם מישהו כבר עשה את זה בעבר? בדרך כלל, ב-90% מהמקרים עשו את זה בעבר. אפשר למצוא סרטונים ביוטיוב, אפשר למצוא סרטונים במקומות אחרים, של דברים דומים שנעשו, שמראים שפעולות כאלו ייתכנו. נכון, לא עשו את זה על חלקים כאלו, לא עשו את זה במפעל כזה, אבל ההיתכנות הטכנולוגית בהחלט קיימת. פן הכלכלי, כמה זה עולה? מה המשמעות של זה?
מה זמן ההחזר של כל ההשקעה הזאת. פן הלוגיסטי, האם יש לנו שטח רצפה לזה, האם יש מי שיודע לתפעל את זה וכך הלאה, וכמובן הפן האדמיניסטרטיבי, כמה זמן זה ייקח, אם אנחנו עכשיו נסיים את המכינה ונגיש מופת, כמה זמן ייקח עד שישרו את זה, כמה זמן ייקח עד שיתכננו את זה, כמה זמן ייקח עד שנבנה את זה, האם זה רלוונטי? מוצרים שהם מוצרים חדשים שאורך החיים שלהם הוא חצי שנה, עד שאנחנו נתכנן להם קו אוטומציה, יעבור 4-5 חודשים וזה כבר יהיה לא רלוונטי, ייכנס להם כבר מוצר אחר, המוצר הזה כבר יצא מן השוק, ולכן צריך לקחת את כל הדברים הללו בחשבון. עבודה מול הרשות החדשנות, ידידותיות למשתמש, מה שהדבר אמרה, אני סומך ידיי על כל מילה שהיא אמרה. הרשות החדשנות עוזרת, חד משמעית, ידידותיים בצורה שלא תאמן. רק לסבר את האוזן, לדעתי יש לי טלפונים הניידים פחות או יותר של כל האנשים שאתם רואים על המסך. משתדל לא להטריד אותם, אבל אם אני צריך משהו, אני שולח וואטסאפ, מרים טלפון, ותמיד מקבל מענה. שיחה אישית עם מלכה, עם אבנר, עם ראות או עם כל אחד אחר, אין שום בעיה לקבל, הם פשוט עוזרים. וצריך לזכור את זה, במיוחד למי שמכיר את הרשויות האחרות, כמו למשל הרשות להשקעות, זה עולם אחר. צריך לעשות כאן סוויץ' ולהבין שבזירת ייצור מתקדם, עושים הכל כדי שאנחנו נצליח. איך אנחנו עובדים מול החברות האלו? אנחנו מלאים תפסי הבקשה בעצמנו. אנחנו נותנים להם לבדוק אותם וכמובן לחתום עליהם. אנחנו שולחים את כל הטפסים והבקשות בשם הלקוח דרך האתר. יש לי רק לקוח אחד שלא מסכים לתת לי את הסיסמה לאתר, משום שרוצה לשמור את נתוני החברה שלו חסויים. אני מקבל את זה, אבל בדרך כלל אנחנו עושים את זה בעצמנו. אנחנו מכינים את המצגת על סמך חומרים שאנחנו קבלים מהלקוח, בודקים אותה מול הלקוח עצמו, מוודאים שהוא חותם עליה, חותם וירטואלית חותם, כלומר הוא מאשר אותה, ושולחים אותה לרשות, הולכים אחרי איתו לישיבת הוועדה, ומתחילים כמובן את, את המכינה. אנחנו שולחים את דוחות הביניים, דוח א' וכך הלאה, אנחנו מבקשים את הכסף עבור הלקוח אחרי שהוא משלם לנו, שולחים אליהם את החשבונית ואת אישורי התשלום, מגישים את הדוח הסופי, מצגת לסיום מכינת המו"פ, והפרויקט מסתיים מבחינתנו, לא כשאנחנו קיבלנו את הכסף, אלא כשהלקוח קיבל את כל הכסף שהובטח לו מהרשות החדשנות. בשביל לסבר את האוזן, לא קרה לי עדיין שום מקרה שבו לקוח לא קיבל את כל מה שהובטח לו. יש תקלות בעבודה מול הרשות לחדשנות, ורובם הם ברמה של ה-RTFM. לקוח ששילם לנו מחשבון שהוא לא חשבון של החברה. אז עכשיו אנחנו צריכים למצוא, הוא צריך להביא אישור שאכן הוא הבעלים של החברה, ולכן אפשר לקשר את זה אחד לשני. אז הרשות מעכבת כרגע את התשלום, אבל הרוב המוחלט, או כל המקרים שאני נתקל בבעיות של תשלומים, זה בגלל שאנחנו לא, בגלל שפספסנו משהו, RTFM, כמו שנקרא. עבודה מול הלקוח, אנחנו נותנים שירות, לתת שירות זו זכות, וזה לא רק סיסמה, זה באמת עובד ככה, ומה אנחנו צריכים בעצם? אנחנו רוצים להיות בקיאים בטכנולוגיות. המפעלים מציגים בפנינו הרבה מאוד אתגרים מהרבה מאוד תחומים, וככל שנדע ונהיה בקיאים ביותר טכנולוגיות, נוכל לתת להם תשובות מעולמות שונים ומשונים ויותר טובים. דבר שני שאנחנו מנסים לעשות זה להוריד מהלקוח ביורוקרטיה. אם הלקוח יצטרך למלא את הטפסים עבור הרשות לחדשנות, יש סיכוי די גדול שהוא יוותר על הכסף. הדבר השלישי, להקשיב מה הם רוצים לעשות, לחזון ולחלומות. יש להם דברים נהדרים בראש, והם מתקשים להוציא אותם לפועל, אין להם את היכולת להקדיש משאבים למימוש של החזון והחלומות. ושם אנחנו נכנסים לתמונה ועוזרים להם לעשות זאת. יש את מה שהלקוח רוצה ויש את מה שהוא צריך. אנחנו שומעים מהלקוח בדרך כלל מה שהוא רוצה, אבל אנחנו מגדירים וכמובן מאשרים מולו את מה שהוא צריך באמת. אם זה בעיקרון הפרטו, הוא רוצה אוטומציה מלאה, אבל ה-20% האחרונים של האוטומציה יעלו כל כך הרבה כסף שיהפכו את הפרויקט ללא רלוונטי,
או כל דבר אחר, אנחנו באים ומגדירים מה הצרכים האמיתיים, מזקקים אותם. הדבר הבא הוא בעצם לשקף לתמונת המצב, כמו שאנחנו רואים אותה, תוך שמירה על יחסי כבוד, ללא הבעת ביקורת. היינו אצל לקוח בירושלים לפני מספר שבועות, אני והצוות שלי, שבסיומה הוא אמר לי שהייתי היועץ הראשון שלא התנסה מעליו. צריך ומאוד מאוד חשוב לא להתנסה מעל הלקוחות. אנחנו לא יודעים יותר טוב מהם. הם מצליחים בצורה פנטסטית גם בלעדינו. העובדה שהם רוצים לעלות עוד שתי רמות למעלה, לא אומרת שאנחנו יודעים יותר טוב מהם או שאנחנו יכולים להתנסה מעליהם. וזה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב, לכבד מאוד את הלקוח על מה שהוא עשה עד כה ועל מה שהוא הולך לעשות. אז זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב בעיניי. לתת פתרונות אמיתיים. אני אומר שאנחנו צריכים לתת פתרונות עם שתי רגליים על הקרקע. אפשר לתת פתרונות פנטסטיים, נהדרים, שנראים מצוין במצגות, אבל המימוש שלהם הוא לא ממש אפשרי. ואנחנו, כשאנחנו נותנים פתרון, אנחנו צריכים לוודא שהוא בר השגה. אם זה מבחינה טכנולוגית, מבחינה לוגיסטית, מבחינה כלכלית וכך הלאה. התגברות ההתנגדויות, הפיכת מתנגדים לשותפים. סיימנו מכינה לא מזמן עם לקוח, שהמהנדס הראשי שלו, מההתחלה אמר, אנחנו לא צריכים אותם. עשינו את זה כבר בעבר, לפני 5 שנים, מה שעצינו לעשות שם. אכן, הם עשו את זה לפני 5 שנים, וזה נשאר במגירה במשך 5 שנים, ואף אחד לא הזיז את זה. לקח הרבה מאוד זמן, והרבה מאוד מאמץ לרתום אותו, וכמעט להכריח אותו לשתף פעולה, ובסופו של דבר המפעל בא והכניס עכשיו טכנולוגיות חדשות שהם כן, זה נכון, הם מכירים כבר 5 שנים, אבל הם לא הזיזו את זה עד שלא בא מישהו ושם שם מספרים, שם שם כתובות, שם שם שמות אנשי קשר, והזיז את הדברים קדימה, עזר להם להזיז אותם קדימה, לרכוש את המוצרים החדשים, לחתום על מה שצריך ולעשות תוכניות הנדרשות. במילים אחרות, הנושא של ההתנגדויות הוא דבר שקיים, לעתים לא מעטות אנחנו נתקלים במצב של עשינו את זה כבר, זה לא עובד, אנחנו מכירים את זה, החלטנו לא לעשות את זה וכך הלאה, צריך להקשיב לדברים האלו מצד אחד, אבל לעתים קרובות מתנגדים בתוך המפעל, מתנגדים לא דווקא מהסיבות הנכונות, וצריך להקשיב להם ולראות איך הופכים אותם לשותפים. דבר נוסף הוא לשקף מה הולך לקרות קדימה. זה אומר להציג את דרך העבודה שלך איתם ושלהם מול הרשות לחדשנות בצורה אמיתית. לא תמיד נחמד ונוח למלא דוחות, ואנחנו צריכים לעשות את זה, ואנחנו צריכים לאשר את הדוחות האלה מול הלקוח. אז צריך לבוא ולהראות ללקוח את כל התמונה האמיתית של איך הדברים האלו עובדים. שידע מה מחכה לו, ככל שיהיו לו פחות הפתעות, כך יהיה לו יותר קל. ודבר אחרון, להכין תוכנית עבודה, שיטת סמארט, אותם אתם מכירים, תוכנית עבודה מפורטת, שיהיה ברור מה עושים בכל שלב, ומה התוצר של כל שלב. חשוב מאוד שלכל שלב עבודה יהיה תוצר שאפשר להסתכל עליו ולהגיד, כן, עשינו את העבודה. הלאה. איך זה נראה מהצד שלי, של המלווה המקצועי? מאוד מאוד מעניין. אני פוגש מפעלים מעולמות שמדהימים, אם זה מזון, ואם זה בנייה, ואם זה פלסטיקה, ואם זה מתכת, ואם זה גזים, ואם זה הרכבות, ואם זה אלקטרוניקה, מדהים. אתגרים מקצועיים מאוד מאוד מעניינים, ומאוד מעניין לראות איך בקלות רבה מיישמים טכנולוגיות מעולם אחד, מעולם תוכן אחד לעולם תוכן אחר. איך בעולם המזון אפשר ליישם טכנולוגיות מעולם המתכת ומעולם הפלסטיקה וכך הלאה. כלומר, אתגרים מקצועיים מאוד מאוד מעניינים. לפעמים קצת קשים, אבל בדרך כלל מאוד מאוד מעניינים. דבר נוסף, הפגנת יכולות בין אישיות. ללמוד מהלקוח, יש הרבה מאוד מה ללמוד מהלקוח ומהטכנולוגיות שבהם הוא משתמש. להקשיב למה שהוא אומר ולהקשיב גם למה שהוא לא אומר. לא מזמן היינו אצל לקוח שתפסו אותנו בצד ואמרו לנו מראש, תקשיב, מנהל ההנדסה שלנו מאוד מתנגד, שים לב לזה ותראו איך אתם עושים את זה איתו.
להקשיב למנהל ההנדסה, להקשיב לאנשים, למנכ״ל שבא ואומר את זה, ולהבין מה קורה שם, לראות את הקשיים, לא רק הטכניים, גם האנושיים שהולכים להיות במפעל, לשכנע, לקבל ביקורת, והכל הכל לעשות ברוח טובה ובחיוך. מיומנויות רכות. אם אני בא להראות דרך אחרת, זה לא בא ואומר שמה שעשיתם עד כה הוא לא טוב. אוי ואבוי לנו אם אנחנו נבוא ונגיד למישהו שמה שהוא עשה הוא לא טוב. הוא עושה מצוין בתנאים שהיו לו. עכשיו אנחנו באים ואומרים, יש גם דרך אחרת, בוא תראה אותה. אנחנו רוצים לעזור ללקוח לצמוח, וזה בעצם השירות שאנחנו נותנים, מבלי להעביר עליו ביקורת. הלאה? מעבר למופת, זה בעצם המהות. המכינה היא המשחק המקדים, ההקדמה לדבר האמיתי, שזה המהות, שזה המופת. מה אנחנו עושים במופת? אנחנו מגדירים את דרישות הלקוח, או יותר נכון את בקשות הלקוח, והופכים אותם לדרישות הנדסיות. דרישות הנדסיות זה מה הלקוח צריך, ואיך אני מודד את מה שהוא צריך. אני מגדיר ונותן תיאור לפתרון הקונספטואלי. ממה, איך אני פותר את זה בעזרת איזה רכיבים ומה הם עושים. אני מכין מפרטים טכניים לפתרון הקונספטואלי הזה. מפרטים טכניים זה כמה עושים, איך עושים, באיזה קצבים, באיזה איכות, באיזה דיוק וכך הלאה. מכינים S.O.W, מכינים ATP. ATP, מי שלא מכיר, זה Acceptance Test Procedure. זה פחות או יותר הדבר הכי חשוב, משום שזה תאום ציפיות עם הלקוח. אני בא ומסכים איתו. איך אני יודע שאני הולך לקבל את הכסף? איך אתה יודע שאתה הולך לקבל את מה שביקשת? אנחנו מסכימים בינינו על מבחן קבלה. זה נשמע מחמיר, אבל מלשון חמור, אבל זה מאוד מאוד טוב גם לקבלן וגם ללקוח, משום ששתי הצדדים תאמו ביניהם ציפיות, מה הולכים לבדוק כשרוצים לקבל את המכונה או את המערכת, איך בודקים אותה. אם היא תעשה א' ב' ג' ד', קיבלת את הכסף, אם היא לא עשתה את זה, בוא נתקן. אבל שנינו יודעים ולשנינו ברור מה צריך לעשות, כדי שהמכונה הזו תקבל ציון עובר. אז זה שלב שלא הייתי מוותר עליו. הכנת בקשות להצעות מחיר לספקים פוטנציאליים, לאתר ספקים פוטנציאליים, וכאן בא לידי ביטוי הניסיון והידע שלכם, לקבל הצעות ולנהל את המסע ומתן. בהתחלה זה מסע ומתן טכני, האם הם עונים או איך הם כן יכולים לענות על הדרישות שלנו, וכמובן בכלכלי. יחד עם המסע ומתן טכני. לאשר את ההצעות מבחינה טכנולוגית, מבחינה כלכלית, מול הלקוח, ולהכין תוכנית עבודה, שוב, עם רגליים על הקרקע. מה הזמני הספקה, מה הפריטים בעלי זמן הספקה ארוך ביותר, איך הדברים משתלבים, מתי להזמין מה, מי מייצר מה, מי מרכיב, מתי ולמה וכך הלאה. הלאה. ביורוקרטיה. מכינים מודל סכמטי מפורט וברור לכל המעורבים. צריך לזכור שאנחנו מכירים את הפרויקט הזה על בוריו. אנחנו מציגים אותו לנציגים מהרשות לחדשנות שאינם מכירים אותו, ולכן אנחנו צריכים להציג אותו בצורה שתהיה מאוד מאוד ברורה. במלל, בסכמות, אני משתמש הרבה מאוד במודלים תלת מימדיים, תמונות, סרטונים, כל מה שאפשר כדי להעביר את הרעיון של איך אנחנו הולכים לעשות את זה. תמחור, אמיתי ככל הניתן, אנחנו צריכים לדעת מה העלות האמיתית. להבין, לקמת, להדגיש מה ייתן הפרויקט בכל המובנים, פריון, איכות, בטיחות. והחשוב מכל, לא יודע מה חשוב מכל, אבל מאוד מאוד חשוב, הנושא של הקטנת התלות בכוח אדם. מילוי הטפסים, לאט ובקפדנות, RTFM, אין לי כאן דרך אחרת להגיד את זה, פשוט לקרוא בקפדנות את הטפסים ולמלא אותם. הבוחנים של הרשות לחדשנות, אני לא כל כך אוהב את המילה בוחנים, מבחינתי הם יותר יועצים מאשר בוחנים. יש שם חבר'ה עם ניסיון גדול משלי, רחב משלי, טוב משלי, אני מקשיב להם. אם הם ימצאו שאני הולך לעשות שם משהו לא בסדר, אני רוצה לשמוע את זה, כמה שיותר מוקדם. אני מעדיף שהם יגידו לי שאני טועה שם, מאשר אני אגלה את זה אחרי שאני אבנה. יש שם בעלי מקצוע טובים ומנוסים,
לא פעם ולא פעמיים הם הצביעו נקודות שכדאי לנו לשים אליהם לב, וכך אני מתייחס אליהם, פשוט כאל ייעוץ מקצועי. ולכן אנחנו גם פותחים בפניהם ככל שאנחנו יכולים את כל הנתונים. הכנת מערכת דיווחים למופת, לנו יש כבר מערכת מוכנה לדברים האלו, מכינים את החותמות, איסוף חשבוניות, יש לנו כבר לוגיקה שלמה, הנושא הזה של שיתוף בצים עם הלקוחות, הם שמים שם את החשבוניות, אנחנו בודקים אותם, מוסיפים להם חותמות, משייכים אותם לקטגוריה הנכונה וכל מה שקשור בזה, שוב, פשוט לפי ההנחיות. מכינים תוכנית עבודה, יושבים מנהל החשבונות של הלקוח, עם הלקוח עצמו, עם הרואה חשבון שלו, מסבירים להם מראש מה צריך, כדי שלא יבואו בסוף הדרך ויגידו לנו, רגע, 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 לא ידענו. מסבירים להם כל מה שצריך, ואוספים את החומר. פעם בשלושה חודשים מקבלים את כל החומר, אוספים אותו, ממיינים אותו, מכינים אותו כמו שצריך, ממלאים את הדוח, נותנים אותו ללקוח לבדוק, ושולחים אותו לרשות לצורך קבלת החזרים. ההחזרים מתקבלים די במהירות, זה פשוט עובד, זה עובד טוב. הלאה? זהו בעצם. אם יש מישהו שצריך עזרה, עצה, או שיתוף פעולה כזה או אחר, כמובן שנשמח לשמוע. תודה רבה, אפי. תודה רבה לכולם, לכל הדוברים שלנו, לאדווה, לאבנר, למלכה. תודה לכם שהשתתפתם. המצגת תישלח אליכם, ככה שיש לכם את כל הפרטים של מי שהציג היום. אנחנו זמינים, נשמח לשמוע ממכם, לעוד שאלות, לעוד תהיות, יש לכם את הפרטים. אז נשתמע, ובאמת עכשיו מתחילה עבודה אמיתית, אז שיהיה בהצלחה, ונתראה.